הדר, אני בת 18 מתיכון בן גוריון. שמי רבית תירוש, ואני בת 44. אני אילנית לוי, אני בעלת קבוצה לירידה במשקל. אני עדי ברקן, צלם אופנה, 35 שנה בערך. בוא נבנה לנו בית! אני בונה בית! דוגמנות תמיד היו רזות. מהיום שאני נולדתי, דוגמנות חיפשנו דוגמנות רזות. הבעיה שהרזון שהיה לפני 15-20 שנה הפך להיות רזה מדי. ואף אחד לא שם לב, ואף אחד לא הגדיר מה זה. ופתאום אנחנו מוצאות דוגמניות שהן היו פעם, לפני 15 שנה, שאתם נולדתם בערך. דוגמנות היו מידה 38, המידה הכי קטנה. היום זה 24. זאת אומרת, מבחינה גנטית אצל האיש לא השתנה שום דבר. משהו שאתה סייסת. זה מה שהחברה מכתיבה לנו היום. את תפתחי מגזין אופנה או טלוויזיה, תראי מישהי רזה שאומרים שהיא יפה, את לא תראי מישהי מלאה שהיא יפה, וזה משהו שאנחנו לומדים מהחברה שלנו. ובגלל זה ככה. זה הסכמיות שהסביבה הכתיבה לנו, שרזה זה יפה, שמן זה פחות. שמן זה בן אדם שלא אוהב את עצמו והוא בדיכאונות, אז הוא אוכל הרבה ומפצה על דברים. ברוב השמנים לא משקיעים בעצמם, בואו נודה בהם. כאילו הם אפילו לא מקבלים בעצמם, שהחברה תקבל אותם. בגלל שהכתיבו לנו שרזה, מישהו יפה זה רזה ומישהו שמן זה לא מקובל. והלוואי שזה משהו שהיה שונה אצלי בתודעה. מה יותר יפה, רזה או שמן? רזה. שלא יפה ללכת עם ביקיני של שמנים. אני לא אוהבת שמנות. למה? אני אוהבת, ככה, כן. את לא פשוט לא אוהבת את השמנים. הרופאים מגדירים אותי כאנורקסית. ואת מבחינתך? אני לא רואה את עצמי כבן אדם חולה. תפסתם אותי בתקופה מאוד מאוד לא טובה. 3 חודשים האחרונים זה שאני כאילו אוכלת 4-5 פעמים, כאילו טווח של 4-5 ימים, כאילו פעם ב-4-5 ימים. לרוב אני על נוזלים שזה בעיקר קפה ומסטיקים. יש לי תקופות של סחרחורות, חולשות, התעלפויות, רעד בגוף, כאבים, כאילו חטפתי מכות. הייתי ילדה מאוד מאוד רזה, גיל 13 עליתי במשקל, הגעתי למשקל של 85 קילו. ואז למדתי חינוך לגיל הרך בבית ספר. בשיעורים היה גם קטע של כלכלת בית, אכילה, קלוריות, ותמיד התעניינתי בתחום הרפואי. אז שאלו אותי למה אני כעיקרון גורמת לעצמי להשמין, ואני יודעת מה זה קלוריות, מה זה תזונה נכונה. יום אחד קמתי, ספרתי את הקלוריות שאכלתי יום לפני, שמגיעה ל-3,500 קלוריות ביום, בבת אחת ירדתי ל-200. תוך חצי שנה ירדתי 40 קילו. הסביבה הקרובה מאוד משפיעה על האנשים שסובלים מהפרעות אכילה. ברוב המקרים האמירות האלו, סטטה, את שמנה, ידע בה, תראי איך את נראית,
נאמרים בהומור, בצחוקים, עם החבר'ה. ואנחנו צוחקות באותו רגע, צוחקים באותו רגע. אבל אז כשאנחנו חוזרים הביתה, לחדר שלנו, ללבד שלנו, המשפטים האלה מהדהדים לנו בראש. ואז הנזק נעשה. ואז הדימוי העצמי שלנו יורד כל כך שאנחנו נעשה את הכל כדי לראות טוב, ממש הכל. גם במחיר של לפגוע בגוף שלנו. קודם כל תקבל בעצמכם. להבין שאתם $1,000,000, שהגנטיקה חזקה מכולם, לקבל את איך שאתם נראות. ואחד הדברים שנורא נורא נורא חשוב לעבוד עליהם, קודם כל לקבל אותנו ואת הגוף שלנו כפי שהוא. כל כך חשוב מה שאני אומרת עכשיו. כי נלמד לקבל את הגוף שלנו כפי שהוא, אנחנו נוכל להגיע לכל דבר במקום הכי נכון בעולם. אני חושבת שגם חוץ מזה שהחברה מכתיבה לנו להיות רזים, הרבה פעמים אם אתה עוסק במקצוע מסוים, זאת אומרת נגיד רקדנית חייבת להיות רזה. אם את לא תהיי רזה, את לא תהיי מסוגלת לעשות דברים מסוימים. חוץ מזה שרקדנית לא רזה זה לא יפה. זה לא פוגע רק במראה שלך, אלא גם במקצוע שלך ובמה שאת עושה בחיים. אם היו מעליבים אותי כשהייתי קטנה? בטח. אני לא אשכח את זה. היו קוראים לי שוקולד הדר. שמי שלא מבין את הבדיחה, זה במקום שוקולד פרה, אני הפרה, אני הדר. קראו לי חביטוש, קראו לי בטטה. תמיד בסלואו, במסיבת סיום, אף אחד לא רצה לרקוד איתי כי פחדו שצריך לעשות איזה הרמה. כן, מה, זה מזעזע להיות ילד שמן, זה קשה נורא. רווח ברגליים וידיים דקות כאלה ובטן שטוחה, ושיראו את העצמות פה וכאן במותניים, וכזה גזרה כזאת שיהיה לי מלא ציצים ומלא תחת, כלום בין לבין, רק מעיים וכאלה. לראות טוב, לא להיות שמנה ושלא יהיה מדנדל ושלא יהיה מלח פלפל ושומנים ברגליים. להיות שרירית, שהכל יעמוד במקום, כי זה חשוב. זהו. היית רוצה שיראו לך את העצמות? יש מקומות מסוימים שכן, למשל פה. זה אני נורא אוהבת שרואים. החלק הזה, הייתה תקופה שאפילו רציתי שיראו לי את הצלעות, אבל הבנתי כבר שזה ממש מגעיל. יום שבת, ממש קשה. אחרי שאכלתי ארוחת צהריים, ולא אכלתי חלק. כי ארוחת צהריים זה כבר שבת וזה, אני תמיד בשבת לא יוצא לי לאכול חלק. ישבנו כולם בשולחן, והיה גם עוגיות, והיה גם שוקולדים, ובקתי כולם. אתה תקבל פרס. עם אמא כמו שלך, איך אפשר לשמור? באותה סיטואציה, גם את הבמה, זה היה חצי שקית גדולה. אבל קיזזתי את זה אחר כך גם בארוחת ערב וגם בארוחת הלילה שלי. קיזזתי, אבל לא, בוא נגיד ככה, ידעתי שאני עושה את זה כי זה היה כבר בהוואי, כאילו זה היה ארוחה משפחתית, כאילו לא... נהנית? זה יכול להתחיל בגיל מאוד מאוד צעיר. זה יכול להיות דברים קטנים בלי לשים לב שהאמא שומרת על דיאטה והילד פותח תפריט שתעבור רק דיאט מול העיניים שלו. זה חודר פנימה. זה יכול להגיע ממשפט כמו שהאמא, אל תיגע במתוק, זה ישמין אותך. או אל תיגעי בשוקולד, איך את חושבת בכלל לאכול שוקולד. זה יכול להתאים מקטע של האמא. שהאמא בגיל הטיפש 10 חוותה את שלטון הרזון. והיא מעבירה את זה הלאה לבת שלה.
אמא שלי גם הייתה שמנה, בתכל'ס זה באמת הכל בא מההורים. אמא שלי הייתה רזה, השמינה אחרי הריונות, ומאז האוכל שלנו אצלנו בבית זה פרחיות, משקאות דיאט, ירקות, פירות. אין צ'יפסים, לא אוכלים המבורגרים, הם אוכלים ארוחת צהריים, במסעדה זה ארומה, ארומה זה הבית. ואנחנו חיים אנחנו נורא מודעים לעצמנו במשפחה, כי יש לנו נטייה להשמנה. אני מאוד חושבת שזה מגיע למשפחה. הסביבה הקרובה מאוד משפיעה על האנשים שהם סובלים מהפרעות אכילה. אבל זה כמה ברביות. אבל כמה ברביות. וואי, הן נראות כמו אנשים. לא משנה, מי רזו שם? אתה ברח להתווכח שאני גברת. הבעיה העיקרית שבחברה שלנו אנשים לא מודעים לכוח שלהם, לכוח המילים, למה שהם אומרים. ואנחנו נמצאים, כשאנחנו צעירים, אנחנו נמצאים בגיל שהמראה החיצוני שלנו כל כך חשוב. כל כך חשוב. וכל מילה, כל מילה הכי קטנה מורידה לנו את הביטחון. כל מילה הכי קטנה פוגעת כמו חץ בנו. וממש מזעזעת את הגוף שלנו.